אני עומד לטעום דוריאן בפעם ראשונה, זה לא ג'ק פרוט, זה דוריאן. זה שונה. אומרים שזה הדבר הכי מסריח ומגעיל בעולם. כי זה מסריח, אבל לאיפה לקחת? בוא, אחד שני בכלל. תעשיר סרטון של דוריאן הוא הפרי הכי גדול בעולם. נתקעתי בבן אדם בקרק. תאמו קודם כל תראו איך זה. או שזה מגעיל. פיטר, יאללה, בוא ניתם. האמת שאני די אוהבת הרח. למה? לריח. יאללה, בוא נפתח, פתח. זה לא קוצים, זה גיא, זה... גיא. אוי ואבוי, אני לא רוצה לאכול את זה. אוי, זה מסריח. אני מלהקים.